מבחן תנועה של גוף שנע במימד אחד, כלומר אך ורק על גבי ציר ה-X, על הגוף פועלים מספר כוחות, ובאמצעות ההבנה של העבודה שהכוחות מבצעים על הגוף, נקבל שתי תכונות חשובות מאוד לגבי עבודה. שתי התכונות האלו לא נכונות אך ורק עבור כוחות קבועים שפועלים על גוף שנע במימד אחד, זה נכון באופן כללי. אך על מנת להקל עלינו, נוכיח את שתי התכונות עם כוחות קבועים באמצעות גוף שנע אך ורק על גבי ציר X. אז יש לנו גוף שנע על גבי ציר X ופועלים עליו F1, F2, F3, F4. כיוון ההתקדמות יהיה שמאלה. אנחנו כבר יודעים ש-F1 יבצע עבודה חיובית, F2 ו-F4 לא יבצעו עבודה בכלל, ו-F3 יבצע עבודה שלילית. העבודה של כוח שווה ל-F דוט דלטה X, כלומר הכוח שפועל על הגוף דוט הוקטור שמצביע בכיוון ההתקדמות של הגוף. אם ככה, סך הכל העבודה שפועלת על הגוף שלנו, זה עבודה של F1 ועוד עבודה של F2 ועוד עבודה של F3 ועוד עבודה של F4. הדבר הזה שווה ל-F1 דוט דלטה X ועוד F2 דוט דלטה X ועוד F3 דוט דלטה X ועוד F4 דוט דלטה X. נוכל למען הנוחות להכניס את כל הכוחות לתוך סוגריים, וקיבלנו F1 ועוד F2 ועוד F3 ועוד F4, כל זה דוט דלטה X. F1 ועוד F2 ועוד F3 ועוד F4 זה בעצם הכוח השקול שפועל על הגוף. זה F total. ואם כך, סכום העבודות שפועלים על הגוף הוא בעצם F total דוט דלטה X. חשוב לומר שבחד מימד, הביטוי הזה הוא יחסית ביטוי פשוט. היות והכוח השקול, הכוח F total, הכוח השקול שפועל על הגוף, כאשר אנחנו מדברים על גוף שנע במימד אחד, הוא חייב להיות בציר ה-X. הוא יכול להיות נגד כיוון התנועה, והוא יכול להיות בכיוון התנועה, כלומר יכול להיות שהמהירות של הגוף גדלה, המהירות של הגוף קטנה, או F total שווה ל-0, המהירות של הגוף לא משתנה, אבל אין לו רכיב בכלל בכיוון אחר. אם היה לו רכיב שהוא מאונח לכיוון ההתקדמות של הגוף, היה לנו גם שינוי בכיוון המהירות, כלומר הגוף לא היה נע במימד אחד. ובכל מקרה, הנוסחה הזו נכונה גם עבור מימד אחד וגם עבור מימדים, עבור גוף שנע בשני מימדים או שלושה מימדים. סכום העבודות שווה לכוח השקול דוט, כלומר מכפלה סקלרית, עם דלטה X. כאשר אנחנו נדבר על גופים שנעים ביותר ממימד אחד, אז זה לא יהיה כבר דלטה X, אלא יהיה דלטה R שהוא דלטה X ועוד דלטה Y ועוד דלטה Z. לזכור שלפי חוק שני של ניוטון, F total שווה בעצם ל-M כפול A. כלומר, סכום הכוחות שפועל על גוף שווה למסת הגוף כפול התאוצה שלו. אם כך, נוכל לכתוב שסכום העבודות שפועלים על הגוף שווה ל-M כפול A, כל זה דוט דלטה X. נזכר בנוסחה שראינו עבור תנועה בתאוצה קבועה. עבור תנועה בתאוצה קבועה הכרנו 4 נוסחות. הנוסחה הרביעית והכי פחות שימושית תשמש אותנו כאן. הנוסחה הייתה Vt בריבוע שווה ל-V0 בריבוע, ועוד פעמיים התאוצה כפול דלטה X. נסדר את זה קצת. במקום Vt נכתוב V2. אז V2 בריבוע שווה ל-V1 בריבוע, ועוד פעמיים התאוצה דוט דלטה X. כלומר, כאשר אנחנו הכפלנו
את A כפול דלתא X, אנחנו בעצם התכוונו למכפלה הסקלרית. כך היה צריך לכתוב את הנוסחה באופן מלא. ונקודה נוספת, ה-V בריבוע כאן גם הוא מכפלה סקלרית. אנחנו מכפילים וקטור כפול עצמו. זה הגודל של הוקטור בריבוע. עכשיו נציב את ה-A דוט דלתא X בביטוי לסכום העבודות. זה אומר שסכום העבודות, כאשר מספר כוחות פועלים על הגוף, שווה ל-M כפול חצי V 2 בריבוע פחות חצי V 1 בריבוע. כלומר, סכום העבודות שפועלים על הגוף שווה לחצי M V 2 בריבוע פחות חצי M V 1 בריבוע. V 2 היא המהירות כאשר אנחנו בסוף התנועה, ו-V1 היא המהירות בתחילת התנועה. לגודל חצי mv בריבוע קוראים אנרגיה קינטית. אנרגיה קינטית מסומנת באמצעות EK קטן או K גדול, שווה לחצי mv בריבוע. השינוי באנרגיה הקינטית, כלומר חצי mv בריבוע בסוף, פחות חצי mv בריבוע בהתחלה, הוא שווה לסכום העבודות שפועלים על הגוף, או לעבודה של הכוח השקול, זה הרי שני גדלים זהים. סכום העבודות שפועלים על הגוף, או העבודה של הכוח השקול, שווה בעצם לשינוי באנרגיה הקינטית. כלומר, האנרגיה הקינטית בסוף התהליך, פחות האנרגיה הקינטית בהתחלת התהליך. אם סכום העבודות שווה ל-0, או אם הכוח השקול, הגודל שלו הוא 0, אז אנחנו בעצם מקבלים שאין שינוי באנרגיה הקינטית. אם הכוח השקול מכוון נגד כיוון המהירות, כלומר נגד כיוון התנועה, אנחנו נקבל שהשינוי באנרגיה הקינטית שלילית. נקבל עבודה שהיא עבודה של כוח שקול שלילי. אם לעומת זאת, הכוח השקול הוא בכיוון ההתקדמות של הגוף, אנחנו נקבל שהעבודה היא עבודה חיובית ואנרגיה קינטית חיובית. כלומר, האנרגיה קינטית בסוף גדולה מהאנרגיה קינטית בהתחלה. המשפט הזה נקרא משפט עבודה אנרגיה קינטית. סכום העבודות שווה לשינוי באנרגיה הקינטית נקרא משפט עבודה אנרגיה קינטית. ולראשונה הוא נותן לנו את הקשר בין עבודה לבין המהירות. כי בעצם מה חיפשנו כאן בעבודה? חיפשנו איך כוח משנה את המהירות של הגוף. אז איך כוח משנה את המהירות של הגוף? סכום העבודות שווה לשינוי באנרגיה הקינטית של הגוף.